להב, ויקסל את הסליז, אבל לא לדבר על מין. וייב של טבעוני שממש רוצה חמין. אין לזה ביצים וגם אין בזה בשר, אפשר לחמם במיקרו, להגיש את זה קר. להגיש את זה קר. להגיש את זה קר. תגיד מאיפה באת? נולדתי בניו יורק, במקום מקריית אתא. באתי לחפש את העתיד של הכלום, לבלות את הימים סגור בחדר האטום. זה עולם של אינטונציה, הכל בהטיות. כל דבר ניתן לומר במיליון צורות שונות. אני אוהב אותך. אתה מפוטר. אפשר לומר את זה ברגש או להגיש את זה קר. להגיש את זה קר. להגיש את זה קר. להגיש את המסרים הנכונים, להנגיש את התכנים, להשמיש את השטחים לשימושים ציבוריים. חוש העכבי שלי נמצא בתחתונים, המחשוב שלי לביש גבי של סופר גיבורים. לא יעצור אותי, אני גם תפוס אותי, גם קוט אותי. אני הולך לים ולא תובע, משפץ את הדירה ולא צובע. דורסים אותי, אני לא תובע. למה? בתור עורך הדין, תרשה לי רק לומר, אם דרסו אותך היום אז תתבע אותה מחר. עוד לא מאוחר, עוד אפשר לשלוח כתב תביעה בדואר או להגיש את זה קר.